האמת שאני מסתכל על כל החיים שלי, זה היה הדבר המתבקש, כי מאז שאני זוכר את עצמי בתור ילד תמיד עסקתי בספורט, הייתי שחקן כדורגל כל חיי, שחקן כדורגל מקצועני, ושחשבתי על לימודים אקדמיים, חיפשתי משהו שיעניין אותי, שימשוך אותי, לא היה עוד משהו כזה, ואז שמעתי על התוכנית של הקריה האקדמית אונו, של לימודי חינוך עם ספורט, מאוד מאוד זה משך אותי, וידעתי שזה מה שאני רוצה לעשות פשוט. השיעור שאני הכי אוהב בתואר זה השיעור של דוקטור אבי מויאל, זה אורח חיים מגוון של החלטות בריא. מה שבעצם הוא עושה, הוא משנה לנו את כל התפיסה של החיים שלנו לגבי אורח חיים בריא. כל ההרגלים הלא טובים שהיה לנו, אם זה קפה בבוקר עם סוכר ואם זה לשתות משקאות ממותקים, ופתאום הוא משנה לנו את התפיסה ומראה לנו, באמת מראה לנו הלכה למעשה את הנזק שזה גורם לנו, ואיך אנחנו יכולים להשפיע על הסביבה שלנו ואיפה שאנחנו עובדים. ואני באמת אומר שמפה מתחילה המהפכה ואפשר לעשות פה מהפכה. אני מאוד מאוד אוהב את השיעור הזה, אני מחכה לשיעור הזה, כי אני לוקח ממנו הרבה ידע שאני אוכל להעביר אותו ולהעניק אותו לסביבה שלי. במסגרת עבודתי בהפועל קטמון ירושלים אני מנהל את הפעילות החברתית קהילתית במועדון, ודברים שאני לומד פה בשיעורים ממש הלכה למעשה אני לוקח אותם מפה אליי לסביבה שלי, ואני רואה איך זה משפיע, איך זה משפיע על הילדים, איך זה משפיע על המאמנים שלי, כל החשיבה שלי משתנה. אני גורם להם לחשוב בצורה ערכית, בצורה חינוכית, לחשוב על המאמן כמנהל, לא כאיזה סוג של מאמן שנתפס כמשהו קטן, ובאמת התפיסה משתנה. מצוין, אני יכול להגיד לך שיש פה סטודנטים מכל המינים ומכל המגזרים, צעירים, בוגרים, ובאמת אנחנו מוצאים את החיבור הזה דרך הספורט, לראות, להעביר ידע אחד לשני, מאוד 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 חשוב. אני יכול להגיד לך שאני חששתי מאוד מהדבר הזה לפני שהגעתי לפה, ואני שמח מאוד שרכשתי פה חברים חדשים שאני יכול להעביר איתם את הידע, ללמוד מהם, הם לומדים ממני, וזה מאוד מאוד חשוב.